אם הייתי בחורה, הייתי מסתיין עם כולם. שלום, נמלה יפה! יא אלוהים, איזה כוסית. אין כוסית! לא יכול יותר. אני לא יכול. קח אותי, אלוהים, קח אותי. מלאך המוות? סתם, צחקתי, מה אתה דפוק? בוא נעד המכוח בפנים. לא, כאילו באורגינל אפשר לעשות עם זה משהו, אתה יודע, לעשות לך גבות וזה... איה, טוב, רגע רגע, לאן אתה הולך? מה אתה טמבל? זה מניאק. אתם כולכם אותו דבר, לא תשתנו בחיים. מה יש כאן בחוץ? אני עומד למות, אני לא יכול יותר! דוד! דוד! חילוף! בוא!